סימן ד' סעיף י"ח. בשיעורים הקודמים עסקנו בעניין של רוח רו ששורה על הידיים בבוקר. ראינו שהרוח רו היא מזיקה. כתוב שאדם לא ייגע לפני שהוא נטל את ידיו בשחריס בבוקר, שלא ייגע בעיניים, באף, בפה או באוזניים, כי זה מזיק. כתוב שאם הוא נגע בידיים לפני שהוא נטל ידיו שחרית במאכלים, אז הדין הוא שהמאכלים האלה צריכים נטילה, צריך ליטול אותם 3 פעמים. ראינו עוד שהמים, אחרי שהוא נטל בהם את ידיו שחרית, אסור להשקות אותם לבהמה, כי הבהמה יכולה להינזק מהם. רוח רו, יש במים רוח רו. למדנו עוד שהשולחן ערוך מסתפק, האם הרוח רו זה רק בשינת הלילה או גם בשינת היום? ראינו עוד מה הדין, אדם שישן בלילה, קם לפני עלות השחר, נטל את ידיו, האם אחר כך בעלות השחר הוא צריך שוב ליטול את ידיו? מה גורם לרוח רעה? האם מעלות השחר או שינת הלילה? בסעיפים הבאים נלמד בעזרת השם על עוד כמה וכמה דברים שצריכים נטילת ידיים. חלקם צריך נטילת ידיים מחמת רוח רעה ששורה על הידיים, וחלקם צריכים נטילת ידיים מחמת נקיות. בסעיף שלנו מונה השולחן ערוך כמה וכמה דברים שצריכים נטילת ידיים מחמת רוח רעה. אדם שנוטל את ציפורניו, אדם שיוצא מבית המרחץ, אדם שיוצא מבית הכיסא, גם אם הוא לא עשה שם צרכיו. מובא כאן בהערה בשם החזון איש ומסתפק, האם גם בבייס הכיסא שלנו, שהצועה לא נשארת שם, אלא מעבירים אותה משם, האם גם שם נאמר הדין שיש שם רוח רעה, שאדם שיוצא מבייס הכיסא צריך לטול את ידיו, או רק בבייס הכיסא של פעם שהצועה הייתה נשארת שם? אדם שמלווה את המת, אדם שמלווה את המת צריך ליטול את ידיו מחמת רוח רעה לפני שהוא נכנס לבית. כך כתוב במשנה ברורה כאן. המשנה ברורה אומר לפני שהוא נכנס לבית אחר, אבל מובא כאן בהערה שאותו דבר לבית שלו עצמו, גם שלא ייכנס לפני שנוטל את ידיו. ויש גם דברים כאלה שאדם צריך ליטול את ידיו מחמת נקיות, כמו אדם שנוגע במקומות המחוסים, מחכך את ראשו, שהדין הוא שהוא צריך ליטול את ידיו מחמת נקיות. או לתפילה, אדם שנוטל את ידיו לתפילה, אדם שלפני התפילה וידיו מלוכלכות, אז גם צריך ליטול את ידיו מחמת הנקיות. נקרא עכשיו את הדברים בפנים. אומר השולחן ערוך, סעיף י"ח, אילו דברים צריכים נטילה במים? היוצא מבית הכיסא, גם אם הוא לא עשה שם צרכיו, עצם זה שהוא יוצא מבית הכיסא, צריך נטילה. יש כאן עידון בהערה, מה הדין אדם שיוצא מאמבטיה? או האם מותר ליטול את ידיו בבית הכיסא ממש? אז מובא כאן בשם החזון איש שאפשר ליטול את ידיו בבית הכיסא וייצא כאשר ידיו רטובות. באמבטיה מובא כאן, מכיוון שיש שם גם שאר תשמישים, אפשר ליטול את ידיו באמבטיה. הנוטל את ציפורניו, החולץ מן עליו. אדם שחולץ מן עליו צריך ליטול את ידיו מחמת נקיות, לא מחמת רוח רעה. כאשר הוא נוטל את ידיו מחמת רוח רע, הוא צריך להזדרז בנטילת ידיו. צריך גם ליטול 3 פעמים בחלק מהדברים. יש כאן במשנבורה, משנבורה דן שמשמש מיטתו, הולך בין המיטים. יכול להיות שהוא צריך ליטול ידיו 3 פעמים, המשנבורה מביא. יש מחמירים שגם ביוצא מבית הכיסא צריך ליטול ידיו 3 פעמים. הנוגע ברגליו, החופף ראשו. אז הוא צריך גם ליטול את ידיו, אבל זה מחמת נקיות. ויש אומרים, אף ההולך בין המיתים. ומי שנגע במת, ומי שמפליק אליו, מי שמוציא את הכינים מתוך הבגדים שלו, צריך ליטול את ידיו. והמשמש מיטתו, והנוגע בכינה, והנוגע בגופו בידו, ומי שעשה אחת מכל אלו ולא נטל, אם תלמיד חכם הוא, תלמודו משתכח. ואם אינו תלמיד חכם, יוצא מדעתו. מה זה נקרא יוצא מדעתו? יוצא מדעתו, הכוונה מסביר המשנה ברורה, שנכנסת בו רוח שטות. הרוח שטות הזאת גורמת לו שיעבור עבירה. אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות.
המקיז דם מהכתפיים ולא נטל ידיו, מפחד 7 ימים. המגלח ולא נטל ידיו, מפחד 3 ימים. הנוטל ציפורנה ולא נטל ידיו, מפחד יום אחד ואינו יודע ממה מפחד.